הסבא מוזהר מרחוב צבאות, חסידות בלבן המתפלת, ריקודי העמים בצבעי השבילים, וטיפה שיורד מגלגלת. בצבעי הערבים בעיניי משתתפים, מחדש כל ימות השנה. כל אופיה מתגדל, והלב מתמדל, באותה הנהלה ראשונה. זה צינת חורפים ושדות מוצפים, תפילת היוגל והגשם. משחקי נטריות ועמקי שוליות, וחיוך פתאומי של הקשת. בצבעי הערבים בעיניי משתתפים, מחדש כל ימות השנה. כל אופיה מתמדל, והלב מתמדל, באותה אהבה ישנה. זה קוצים ושלל, על השפת המצר, וטבת שכולה צהריים. על החוף והצל, מתפתחים והצל, והחוף מזרחי השמיים. כך מכל הערבים בעיניי משתתפים, מחדש כל ימות השנה. כל אופיה מתגדל, והלב מתמלא, באותה אהבה ישנה. Hello everybody, next dance is a partner dance, Arba Onot Veshir, singer and composer Or Arbaz. It's my dance, Elad Shtamer, Ladisha will be teaching with me today, and we start polka style. So we start open and face to face. She turns in 4 steps, double turn. From here, sway, sway, cha-cha, go behind her, sway, cha-cha, go behind her again, coming back to my place, and then we start again. 1 and 2 and turn, sway, cha-cha, sway, cha-cha. Now part 2, we go away, we separate. 1, 2, 3, back and cha-cha-cha, open, turning back, and step behind, step in front. We'll go again. 1, 2, and hop, back and cha-cha, open, turn, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Part 3 is the last part of the dance. We turn together, polka, 1 and 2 and 3 and 4, in place polka, and pivot and she turns. So that's where we kind of break the polka style at the end. And the order of the parts is 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. And that's it, that's the whole thing. Arba Onot Veshir.